צריכים לדעת שנכנסים לזמן שהוא זמן לא פשוט. זה זמן של הגאולה, עם ישראל נכנס לזמן של הגאולה, ובזמן של הגאולה המלחמה תהיה מלחמה של אמונה, מלחמה של אמונה, זה מלחמה של אמונה. זה כמו בזמן שבית המקדש הראשון היו את אותם אנשים בריונים שהיו מסתובבים סביב החומה, והם מלחמה אם להיכנע או לא להיכנע, ואותם בריונים היו שורפים את כל המחסנים של האוכל, והיו מטילים את האימה שלהם בבריונות. היום אין בריונות של אנשים בכוח שהולכים בידיים ומטילים ממה בבריונות, אבל יש בריונות שמנסים בדעת לשנות לאנשים את המחשבות. יש בריונות מחשבתית, והאמונה שלנו היום צריכה להיות מלחמה מחשבתית באמונה בכל הכוח בהקדוש ברוך הוא. וכל אדם שרוצה לעבור את חבלי משיח ולעבור את התקופה הזאת, שהיא פשוט שזה חבלי משיח, זה חבלי משיח פשוט, שאנחנו נמצאים בשבוע של בן דוד בא, אנחנו נמצאים בחבלי משיח בזמן של בן דוד בא, וצריך לחזק את האמונה חזק ביותר. וכמה שהאמונה תהיה יותר תמימה ויותר פשוטה, ויותר אמונה תמימה, תמימה, תמימה בהקדוש ברוך הוא. כבר שנים רבות שמנסים לסדוק את האמונה בהקדוש ברוך הוא, לסדוק את האמונה בחכמים, לסדוק את האמונה בכל הדברים המקודשים שיש, וצריך להילחם בכל הכוח. היצרה לפעמים בא בדמות של צדיק שמנסה לסדוק את האמונה, ולפעמים בא בדמות של רשע שמנסה לסדוק את האמונה. אבל כל זה עצות של היצרה לסדוק את האמונה. אנחנו חושבים על דוד המלך, היה כל החיים שלו ייסורים, בעיות, מלחמות, צרות. דוד המלך אומר בתהילים, כל גליך ומשבריך עליי עברו. כל הבעיות, כל הצרות, כל הדברים הקשים, כל הבעיות שיש בעולם, דוד המלך עבר בחיים שלו. כל ספר התהילים זה כמו ספר של בן אדם שכותב לעצמו את הערכי לב שלו, מה שכואב לו. דוד המלך בתהילים מספר על הרודפים שלו, על הצרות שלו, על הביזיונות שלו, על הצער שלו, על האהבה שלו להקדוש ברוך הוא, על הביזיונות שהוא עובר, על הכל, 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 דוד המלך מספר בספר תהילים. ספר תהילים זה כמו איזשהו ספר קטן שכל בן אדם, מה שהוא עובר בחיים שלו, מסכם לעצמו, וזה, דוד מסכם לעצמו את החיים שלו בספר תהילים, את האיסורים ואת הביזיונות ואת הצער ואת ההתמודדויות שהוא עובר בחיים שלו. כל בן אדם צריך לראות איך דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, כל עצמותיי תאמרנה השם מכמוך. דוד המלך אומר, השם, כל העצמות שלי, כל הגוף שלי, אומר על השם מכמוך, אני מאמין בך בכל העצמות שלי, בכל הגוף שלי, כל עצמותיי תאמרנה השם מכמוך, כל העצמות שלי. זה לא רק אני מאמין בשם, כי עכשיו הלכתי לאיזשהו תורה ואיזה רב סיפר סיפור יפה ומתחזקים, וכן, יש פחד, אז חוזרים בתשובה, אז משהו בפחד, בלב, בנשמה, אז אדם רואה את המוות, רואה משהו מסוכן, רואה סכנה, ואז הוא מתחזק. לא, דוד המלך אומר, כל עצמותיי, כל העצמות שלי, כל הגוף שלי, כל הגידים שלי, הראש, הידיים, הרגליים, הגוף שלי, כל עצמותיי תאמרנה השם מכמוך, אני אוהב אותך השם, אני מאמין בך השם בכל העצמות שלי. אדם צריך להגיע לאמונה בקדוש ברוך הוא, בכל עצמותיי תאמרנה השם מכמוך. בכל כולו להיות, כל כולו חתיכה אחת של אמונה מושלמת בקדוש ברוך הוא. לכן אדם צריך שיהיה לו אמונה, כל עצמותיי תאמרנה השם מכמוך, להגיע לאמונה בקדוש ברוך הוא, אמונה תמימה. כל עצמותיי, כל העצמות שלו תאמרנה השם מכמוך, להיות באמונה תמימה מאוד בהקדוש ברוך הוא, בכל כולו באמונה בהקדוש ברוך הוא. להיות, לזרוק את השכל ולהיות רק בתמימות עם השם. אנחנו נכנסים לתקופה, תזכרו צדיקים, נכנסים לתקופה של מלחמה של אמונה, וכמה שאדם יהיה יותר חזק באמונה, הוא יעבור את התקופה, הוא ינצח, הוא יעבור את חבלו של משיח. נכנסנו לזמן שהזמן הזה הוא עליות וירידות, זה עולם אחר, זה לא אותו עולם כמו שהיה. אבל העולם לא יחזור למה שהיה לעולם. כלפי חוץ כן, העולם מיד יראה עבודה, עולם מתנהג כרגיל, יהיה כביכול הכל מהר יתיישר כרגיל, הכל ייראה עולם כמנהגו נוהג. אבל זה לא אותו עולם. העולם השתנה. התזוזות של העולם שהעולם נכנס אליהם, הן תזוזות של ביאת משיח צדקנו. מי שיתפוס את האמונה חזק, ולא יעזוב את האמונה, ויחזיק את האמונה בכל הכוח שלו, ולא יזוז מהאמונה, זה מלחמה של אמונה. אנחנו צועקים את זה כבר הרבה שנים, שבדורות הבאים ילכו לקברות צדיקים, הצדיק זה יהיה אדם שהיה לו אמונה,
זה יהיה הצדיק שילכו לקבר שלו לבקש תפילה ולישועה. הכוח שיש באדם עם אמונה זה כוח עצום שאין לו שני, זה כוח גדול, זה כוח עצום שאין לו שני. כמה שיותר נדבק באמונה התמימה, יהיה לנו יותר סייעתא דשמיא.